שלום וברכה, חברים יקרים. ממשיך את החפץ חיים בהקדמה. ובאמת, לא עליו חס ושלום ותלונותינו. לא על הקדוש ברוך הוא התלונות. כי אם על עצמנו, כי מצידו לא ייבצר חס ושלום. כמו שכתוב בישעיהו, אין לו קצר יד השם מהושיע ולא כבדו אוזנו משמוע. באמת מצד הקדוש ברוך הוא, רק נפסיק לדבר לשון הרע, תוך שנייה הכל יסתדר. דרך אגב, אני לא נכנס פה לוויכוחים ולעניינים, אני כן רוצה להעיר הערה אחת, מחשבה שהייתה לפני הרבה שנים. אני לא נכנס פה למחלוקות, אתם יודעים, אני לא נכנס למחלוקות, בטח לא בין רבנים, בטח רבנים הרבה יותר גדולים ממני. אבל אני רוצה להעיר הערה, דבר שפעם מאוד מאוד הפריע לי. יש בירושלים, שם ליד בית כנסת החורבה, יש שם מנורת זהב, מיליוני דולרים, מיליוני דולרים, השקיעו. אנשים משקיעים המון כסף לייצר את כלי בית המקדש. אנשים נכנסים למחלוקות בין גדולי ישראל, בשביל לעלות להר הבית, מוצאים על זה זמן וכסף. איפה כתוב שכל הדברים האלה מועילים? אם יש מקורות, אני אשמח לראות. מיליוני דולרים על מנורת הזהב. תנו לעמותה שלנו מיליוני דולרים. שכל האברכים בישיבות ידעו חפץ חיים בעיון. נפתח שיעורים בכל מקום. בכל בית ספר, בכל קהילה, נתחיל להפיץ גם לציבור הכללי. מיליונים של כסף. איפה כתוב שאם מייצרים מנורת הזהב, זה יביא את בניין בית המקדש? אבל אם יפסיקו לדבר שון הרע, מיד תיבנה בית המקדש, מיד. מיד. קטונתי, אני לא יודע, אני רק תמה. אדם רוצה שיבנה בית המקדש, רוצה שיהיה טוב לעם ישראל. יש כללים איך זה עובד, בוא תברר. איפה ההשקעה היא השקעה הכי מניבה ביחס של ההשקעה, ביחס לתוצרת. בעניין הזה של גאולת ישראל, ודאי חפץ חיים, ולשון אורן. עזרת השם שנזכה, אומר פה חפץ חיים, זה לא אשמתו, זה אשמתנו. צריכים להתחזק בעניין שמירת הלשון. לא שאני בא להגיד משהו רע על מי שעושה את זה, חס וחלילה, שלא תבינו אותי לא טוב, הכל טוב, כולם צדיקים. רק צריך לדעת איפה משקיעים את הכסף. בעזרת השם, נעשה ונצליח.